הסרט נקטע באמצע, ואני חייבת לעשות את ההמשך, הסיכום של הפעימה השנייה. אנחנו מוכנים. ייתכן כי בשבועות שלאחר החשיפה נחווה רגישות יתר, ונזדקק למידה רבה יותר של חיבה ותמיכה, הן עצמית והן מאחרים. אך עלינו לזכור שההרגשה הלא נוחה נובעת בעיקר מחשיפה לעצמנו ומההבנה עד כמה אנו אנושיים. כן, לקחנו סיכון. כן, אפשרנו לעצמנו להיראות מגוחכים. כן, כעת אנו מתחילים לפתוח בעצמנו ומגלים שיש בנו כוח גדול שלא ידענו על קיומו. נוצרת בנו הבנה שגם אם הדרך ארוכה ויש עוד הרבה דברים לעבוד עליהם, אנחנו מוכנים. אנו רואים את עצמנו כשווים לאנשים אחרים ומאמצים את הענווה הנפוצה לנו כל כך כדי לחיות את החיים בהרמוניה ובהצלחה. והאני מאמין שמסיים את הפעימה השנייה, במקום אחיזת עיניים, המסלול הופך להיות אמיתי. תמיכה נכונה מאפשרת לנו לאהוב את עצמנו. זוהי זכות גדולה, אך גם התחייבות אדירה להתנהגות בוגרת. התמיכה מושיטה לנו יד, ובכך מקילה עלינו לצאת לדרך טובה, בגב זקוף ובלב קל. תודה רבה. הפעימה הזאת חילקתי אותה לשניים. המקום הזה כל כך מלא עוצמה שהייתי חייבת לומר את דברי הסיכום האלה. תודה רבה לכם על הסבלנות, ומקווה מקווה שנתרמתם ממני. הנה הספר, ותודה רבה. Can you give him the picture?